שלום, היום הוא יום הולדתי הלועזי, עשירי לעשירי, ואשמח לדבר בו על אחד ממטבעות ישראל שהכי מדברים עליי. מטבע ישראלי של 10 שקלים הראשונים של מדינת ישראל. בין אלו שנים המטבע היה קיים, מה המוטיב שעל המטבע, ומהי המשמעות שיצקתי אני לתוכו, ואיך היא מתחברת לתוך חיי. המטבע של 10 שקלים הישנים הוטבע בין השנים 1982 ל-1986 בישראל. המוטיב שעל המטבע הוא סירה מקראית עתיקה. הסיפור שמתחבר אליו מקושר לשלמה המלך, שאומרים כי הביאו על סירה מקראית כזאת ארזים מלבנון לבנות את בית המקדש הראשון. והמשמעות שיצקתי אנוכי לתוכו היא הרפתקאות. אדוונצ'ר. מראה הספינה הצית בעיני רוחי רוח הרפתקאות מסתורית שכבר למעלה משני עשורים לא דעכה. ובנימה הזאת וביום הולדתי אני מאחלת לכולנו בריאות, שמחה ומלא הרפתקאות, ולא משנה באיזה גיל אנחנו. וכמובן, אם בא לכם לחזק את ההרפתקאות בחייכם, מוזמנים אל האתר שלי לרכוש תכשיט של 10 שקלים. באהבה. נועה תם, תכשיטי מטבעות וסמלים. אם אהבתם, אתם מוזמנים לעשות לייק, לחבר לערוץ שלי, לעשות שייר. תודה רבה. יום הולדת שמח לי! זה היום לחלום.